בשנה האחרונה פרצו לחיינו שתי מגפות, עקשניות, תורדניות, בינתיים עוד לא ממש מתעייפות, והן הולכות יחד שלובות זרוע לאורך כל הדרך, והן מנסות להוכיח לך שאתה ממש חסר ערך. בשתיהן יש משהו מתריס, משהו חצוף, לפעמים הן ממש יורקות לך בפרצוף. האחת מפחידה, מאיימת, מסוכנת. השנייה פחות, אבל מה זה מעצבנת? לראשונה קוראים קורונה, רשעית ארורה, ולשנייה קוראים זום עם מצלמה סגורה. זום עם מצלמה סגורה לכאורה תפור על הישראלים. איך לעקוץ את המערכת בלי לשבור את הכלים. איך לפצח את השיטה בשקט, בדממה, גם לאכול את העוגה וגם להשאיר אותה שלמה. גם להיות וגם לא להיות, גם חיה וגם תן לחיות, גם להראות נוכחות, הנה כולם רואים את השם שלנו, וגם באותו זמן לעשות כל מה שבא לנו. איך להשתתף בשיעור, בהרצאה או בכל אירוע רב משמעות בעזרת שלוש לחיצות. Join meeting, stop video ולא לשכוח מיוט. אבל אני רק שאלה לכל הפרצופים האבודים. על מי אתם חושבים שאתם עובדים? מה נראה לכם יותר בולט? לא להיות בכלל בעניינים? או להופיע עם שם מלא ולהסתיר את הפנים? ובכלל אתם יודעים הרי חלילה וחס לעשות מעשה זמרי ולבקש שכר כפנחס. לפעמים בסוף שיעור אתה נשאר לבד ולידך עוד חלון, ואז אתה מנסה לקרוא לו, היי אלון, אבל אלון כבר שכח בכלל שהוא במערכת, הוא אפילו לא יודע שהוא כבר יכול ללכת. אז זו תורה וזו שכרה? זום עם מצלמה סגורה? אז נכון, פעם ב- יש למישהו באמת הצדקה להשאיר את המצלמה שלו חסרת העסוקה. לפעמים הווי-פיי שלי חלש, לפעמים ממש לאחיס, בדיוק מאחוריי התחילה אחותי שיעור פילאטיס, לפעמים קמתי מאוחר, אפילו לא זוכר למה, אז פדיחה שאירו אותי במיטה עם הפיג'אמה. אבל עם יד על הלב, מתוך 25 חלונות, הרי סטטיסטית אין לי יותר מאחד סיבות נכונות. ומה עם השאר? לכולם לא הייתה שום ברירה חוץ מזום עם מצלמה סגורה. ועוד דבר אחד אני מודה, אתה יודע, גם עם מצלמה פתוחה לא תמיד זה 100. גם עם מצלמה פתוחה אפשר לחיות בכל העולמות, עם וואטסאפ ופייסבוק או סתם לשקוע בחלומות. גם עם מצלמה פתוחה לפעמים באמצע סוגיה מסובכת אתה רואה להפתעתך חצי כיתה מחייכת. אבל בזום עם מצלמה פתוחה לפחות הכל גלוי תחת השמיים. זום עם מצלמה סגורה סתם חושך בעיניים. טוב, הגיע הזמן להפסיק עם התלונות. את הטבע האנושי כנראה כבר לא נוכל לשנות. אבל מצד שני, הבעיה באמת כבר נמאסה. אז הגיע הזמן לחשוב מחוץ לקופסה. אז לפני שבוע, עם גלויות נדברנה, שלחתי מייל למנכ"לים של פייזר ומודרנה. כתבתי להם, למצוא חיסון נגד קורונה זה לפתור חצי צרה. מתי תמצאו חיסון נגד זום עם מצלמה סגורה? תודה רבה.